אז הגיורא זייד, בנו בכורו של אלכסנדר זייד, נולד בשנת 1914 ונפטר ב-29 בינואר 2005 כשהוא בן 90 במותו. על גיורא ועל משפחת זייד אנחנו מבקשים לשוחח בדקות הבאות. זה בעקבות רעיון שנתן לי העיתונאי אורי שרון, ואנחנו מקבלים זאת בתודה. שבת שלום לטלי רווה זייד. שבת שלום. שאת הנכדה של יפתח. אני הבת של יפתח. את הבת של יפתח והנכדה של? אלכסנדר וציפורה. יפה. וגיורא הוא בעצם הדוד שלך? גיורא הדוד שלי, ונמצאת איתי על ידי גם הבת שלו, אחינועם. אז בבקשה, ספרי לנו על משפחת זייד. שאני אספר על משפחת זייד. כן. אלכסנדר וציפורה, ההורים, הם ממקימי ארגון השומר, ולאחר שהשומר התפרק, ולאחר תקופת כפר גלעדי, הם באו פה לשייח אברק, שהיום זה קריית טבעון, בנו פה את הבית שלהם וגידלו פה את הילדים שלהם. ב-1938 אלכסנדר זייד נרצח, והבנים וציפורה והבת המשיכו לגור פה על הגבעה והמשיכו את דרכם של ההורים. אני הבנתי שהיום נדבר יותר על הילדים מאשר על ההורים. בבקשה, אני אשמח לשמוע גם על הילדים. כן? כן. טוב, אני רוצה להגיד באופן כללי אני חושבת מה שמיוחד בילדים של אלכסנדר זייד, בגיורא וכוכבת, יוחנן ויפתח, שהם גרו פה בשייח אברק, הילדות שלהם עברה פה בעצם כמשפחה בודדת על גבעה שמוקפת בשכנים ערבים ולא בשכנים יהודים. וכשהם היו בגיל ה-10 כתבו עליהם ספר, את הספר אנשי בראשית. והם עוד כולם היו בחיים, והיו באים מכל הארץ תלמידים ומורים לחפש את הדמויות של אנשי בראשית, את עמליה, איתן ורחב, את חרמוני ותקווה, שזה בעצם אלכסנדר וציפורה. ולמרות שהם כבר כילדים או נערים, הם כבר הופיעו בספר, כבר היו דמויות שמונצחות בספר, בכל זאת היו אנשים מאוד צנועים ועממיים, ואף פעם לא הרימו את האף ולא התנסו ולא חשבו שהם אחרים. היו אנשים מאוד מאוד צנועים. כן. ולמה דווקא הם התעקשו על הנקודה הזאת שבה הם גרו וגרים? תראה, ציפורה ואלכסנדר נדדו הרבה בארץ, קודם כל כאנשי השומר, אחר כך את כפר גלעדי הם הקימו ונאלצו לעזוב אחרי 12 שנה, וכשהם הגיעו לשייח אברק אז הם כבר היו אנשים עם משפחה, בעלי משפחה, והם החליטו שהם יותר לא ינדדו ולא יעזבו, הם רצו להיאחז באיזשהו מקום ולבנות את עצמם במקום הזה כבר כמקום של קבע. למרות שהיו תקופות מאוד קשות של התקפות עליהם וכל תקופת מאורעות, וכל פעם חברים שלהם מאנשי השומר לשעבר, מהוותיקים, היו אומרים להם זה מסוכן מדי, תעזבו ותצטרפו לאיזה יישוב. אז ציפורה תמיד אמרה, המורשת של השומר אומרת שלא עוזבים נקודת יישוב. וזייד קיבל את הדעה שלה, והם נשארו בכל התקופות הקשות. גם אחרי שהוא נרצח, הם שמרו על אותו המוטו, לא עוזבים מקום, לא עוזבים נקודה, אין סיבה לעזוב, אלא להפך, לצרף אליו עוד אנשים. וככה הם עשו. וככה חונכו הילדים וגם הנכדים? כן, גם הנכדים. איפה את מתגוררת היום? אני גם מתגוררת בבית זייד, ואני מדריכה סיורים פה בבית זייד בעקבות אלכסנדר וציפורה. אני מספרת עליהם ועל אנשי בראשית ועל השומר, וגם על הגיורא ויוחנן, כוכבת ויפתח, על כל אחד מהם קצת. אתה יודע, היום זה בדיוק
5 שנים למותו של גיורא. ובערך, לא בדיוק היום, אבל החודש, 5 שנים, אנחנו נורא מתגעגעים אליו, והוא מאוד חסר לנו. והייתי רוצה שקצת נתעכב לספר על גיורא ועל המקום המיוחד שלו בהיסטוריה הישראלית. מי יספר את? רגע, אני שאלה חינום, אתה מספר לספר משהו? אני אתחיל, והחינום, הבת שלו בטח תצטרף. אוקיי. תראה, גיורא בתור נער גדל פה, לא היו לו חברים יהודים בגילו, והוא התיידד עם חברים ערבים. במיוחד היה לו חבר אחד שקראו לו מוחמד אבו סודה, שממנו גיורא למד הרבה מאוד על התרבות המיוחדת של הבדואים ועל ההיכרות שלהם עם הארץ, עם הטבע. הוא מאוד העריך את זה וכיבד את זה. ובהמשך חייו, הוא באמת, התפקיד העיקרי שלו היה להיות מין מגשר כזה בין היהודים, השכנים הערבים והיהודים. והוא עשה את זה בהתחלה כאיש ביטחון, כאיש שירותי הביטחון. ואז בקטע הזה אני רוצה להזכיר עוד אבא שלו, אלכסנדר זייד, כשהוא רק הגיע לשייח אברק, הוא הלך להכיר את השכנים, הוא עלה לדליית אל כרמל ולעוספיה להכיר את הדרוזים, והכיר שם את לביב אבו רוקון, שהיה אחד מנכבדי הכפר, מנכבדי הדרוזים. וגיורא ראה את זה והכיר גם הרבה דרוזים והתיידד איתם, והנה אנחנו מגיעים למלחמת העצמאות, מלחמת השחרור. במלחמת השחרור גיורא כבר בחור בשנות ה-20 שלו, ומעורב מאוד בפעילות הביטחונית, והוא, כשהתברר שבקרב ברמת יוחנן 1,000 דרוזים מסוריה הגיעו להילחם בצבא היהודי, ובקרב רמת יוחנן היה 3 ימים של קרבות מאוד מאוד קשים, ואחרי 3 ימים היה איזושהי הפוגה בקרבות, ואז גיורא פנה ללביב אבו רוקון וביקש ממנו לגשר בין היהודים לבין הדרוזים. ולביב כמובן, השייח לביב התגייס לזה, ופנו אל הדרוזים, שזה היו דרוזים שבאו מהר הדרוזים, מסוריה בעצם, וביקשו מהם להיפגש עם היהודים, ובאמת הייתה פגישה, לאחר 3 ימי קרבות הייתה פגישה. בקרב הזה, דרך אגב, נהרג זורק דיין, האח של משה דיין. ואז באמת שלחו נציג, השייח לביב שלח נציג בשם קנטר, שהוא הלך לדרוזים והביא 11 קצינים לפגישה איתו ועם גיורא. גיורא חיכה להם ופגש אותם, והשייח לביב הסביר להם את היחסים הטובים שיש בין הדרוזים ליהודים בארץ. והנציג של אותם הדרוזים היה אסמאעיל קבלן, אחרי זה היה מאוד מפורסם פה בארץ. הוא אמר שהדרוזים לא ידעו, הדרוזים מסוריה לא ידעו שיש יחסים כאלה טובים בין הדרוזים והיהודים בארץ, והם לא ילחמו בנו יותר. ובהמשך גיורא הביא אותם לפגישה עם משה דיין. ולביב היה המתווך בין היהודים לבין הדרוזים, ודיין אמר להם, למרות שהרגתם את אחי ואימא שלי כבר מבוגרת ולא יהיו לי עוד אחים, אני מוכן לעשות איתכם שלום.